דברים קטנים ולכאורה חסרי משמעות, עד כמה אנחנו צריכים לתת עליהם את הדעת. בפרשה שאנחנו קוראים על המפגש בין יעקב ועשיו. בסופו של דבר המפגש נגמר בטוב, אבל בהתחלה היה נראה כאילו הולכת להיות כאן מלחמה קשה. עשיו מגיע עם 400 שכירי חרב להילחם עם יעקב. שואלת תורת הסוד, מה היה כוחם הרוחני של אותם 400 איש, מאיפה הם הגיעו? והתשובה היא, מ-400 שקל כסף שאברהם אבינו שילם לעפרון החיתי עבור מערת המכפלה. למה? כי הארץ הובטחה לאברהם אבינו והוא לא היה אמור להעביר כסף כדי לקבל קרקע בארץ ישראל. כשאתה נותן כוח למקום שלא אמור להגיע, בסופו של דבר הוא יפעל נגדך. ראינו את אותו דבר על יעקב בעצמו בפרשה שלנו, שקורא לעשיו 8 פעמים אדוני, ונענש ש8 מלכים יעמדו לבני עשיו לפני מלך בישראל. אז מה אנחנו לומדים מזה? כל מעשה קטן שלנו יכול לשנות את העולם. מחשבה, דיבור או מעשה טוב משפיעים עלינו ועל כל העולם כולו. סוד הדברים הקטנים.